שלום, בוקר טוב לכולם, מאוד שמח להיות פה. מדברים הרבה על הסרת הרגולציה, הפחתת הרגולציה, ואנחנו ברשות החשמל, בשמנו החדש, מתכוונים להיות מאוד מצטיינים בתחום. ואני חושב שכבר התחלנו עם זה במכרזים הסולאריים, ובעצם הרעיון הוא להפוך מעולם של פיקוח לעולם של קביעת כללי משחק ומתן אפשרות לשחקנים לשחק בכללי המשחק האלה. אז פעם כשהיו מנסים להניע שדות סולאריים, היה תהליך פיקוחי ארוך ורב שלבים. היזם היה מגיע, מקבל רישיון מותנה, מראה זיקה לקרקע, מראה היתר בנייה, מראה תוכנית עסקית, מראה את הסגירה הפיננסית, מספר לנו על התוכניות שלו, והיו לו אבני דרך, ובכל אבני הדרך היינו מלווים אותו, והוא היה מגיע ומבקש להאריך אבן דרך, או מבקש איזה הקלות מסוימות כאלה ואחרות. והרבה לאור הבקשה של היזמים, שאמרו לנו, תגידו לנו בגדול מה הכללים ותעזבו אותנו בשקט, זה בדיוק מה שעשינו במכרז האחרון, וההצלחה הייתה מעל לכל דמיון. במכרז האחרון, אנחנו קבענו את כללי המשחק, אמרנו ליזמים, יש לכם 21 חודש לבנות שדות סולאריים, אחרי 21 חודש אנחנו ננסה לטעון את הטלפון בפאנל, אם זה יעבוד תקבלו כסף, ואם זה לא יעבוד נחלט את הערבות. כמובן שלא שם סיימנו, אלא מאוד תרמנו בהורדת הסיכונים, בין אם זה בשיתוף פעולה עם חברת החשמל, בשיתוף פעולה עם רשות מקרקעי ישראל, וליווי צמוד כדי לעזור ליזמים לקחת באמת את האחריות על עצמם. עכשיו, אם אני קצת פותח בהקשר של רשות החשמל, כי אני חושב שהתהליך שעברה רשות החשמל בעשורים האחרונים, זה תהליך שבעצם עובר על כל משק האנרגיה ועל הרבה תעשיות שיש בהן רגולציה. אז רשות החשמל קמה לפני 20 שנה, בעשור הראשון של רשות החשמל, עיקר המשימה הייתה לפקח על חברת החשמל. הייתה חברה אחת במשק, החברה הזאת תכננה את המשק, הקימה תחנות במשק, ובגדול היא הייתה החברה שהייתה משק החשמל בישראל. התפקיד של הרגולטור בעשור הראשון היה לנסות להצליח לפקח על החברה הזו, לקבוע להם תעריפים ולראות מה הם עושים. בעשור השני של רשות החשמל, העולם נהיה קצת יותר מורכב, והיה ברור שמבנה המשק הוא כבר לא יהיה מבנה של חברה אחת, אלא מבנה של כמה חברות שקיימות במשק. ובעשור השני רשות החשמל בעצם הכניסה די בכוח, קצת בצורה מאולצת, כי באמת לא הייתה ברירה, שחקנים נוספים, ובעצם הראתה למשק שמשק זה לא שחקן אחד, אלא מגוון של שחקנים. העשור השלישי של רשות החשמל יהיה, אני חושב, הכי מאתגר, כי בעשור הזה יש המון שינויים שהם גם שינויים מבניים וגם שינויים טכנולוגיים. אז היום כבר העולם הוא לא מתי גדל הביקוש מספיק כדי שנקים את תחנת הכוח הבאה, אלא העולם שעומד בפנינו זה עולם שבו יש הרבה טכנולוגיות, יש תמהיל של ייצור חשמל שכולל אנרגיות מתחדשות וייצור בגז וייצור בפחם, יש רשתות חכמות, יש התייעלות אנרגטית, יש אגירה, וכל התכנון של המשק נעשה הרבה הרבה יותר מורכב, ולכן התפקיד של רשות החשמל בעשור הקרוב הוא לא לפקח, אלא הוא ליצור הסדרה שתאפשר כניסה של שחקנים, שתאפשר תשתית לתחרות, ובעיקר להסדיר את יחסי הגומלין בין השחקנים האלה. אז המשק השתנה לגמרי, התפקיד של הרשות השתנה לגמרי, והיכולת לפקח על שחקנים, גם אם היינו רוצים ואנחנו לא רוצים, נהייתה פשוט בלתי אפשרית, כי על שחקן אחד אפשר, לא אגיד שאפשר לפקח, אבל אפשר לנסות, אבל על מגוון גדול של שחקנים מטרוגנים מסוגים שונים, כל מה שאפשר לעשות זה לתכנן ולהציב לב את מגרש המשחקים ולראות איך הם משחקים בו. אז אם להגיד את שלושת הדברים הגדולים שאנחנו מאמינים שיביאו את המשק לשם, אחד זה תכנון, שתיים זה קביעה של כללי משחק ברורים, ושלוש זה החזרת האמון למשק. בפן של התכנון, אין כרגע תוכנית אב למשק האנרגיה, משרד האנרגיה עובד על תוכנית כזו ואנחנו עובדים על החלק של התוכנית שנוגע לחשמל, כבר בשבועות הקרובים אנחנו נתחיל להוציא החוצה ממצאים ראשונים, ובסופו של דבר תהיה תוכנית סדורה של בעצם מה המשק רוצה. כי בעצם הרבה יזמים מגיעים ואומרים, תגידו לי מה אתם רוצים ואנחנו נעשה, אבל אין לנו מושג מה אתם רוצים ולכן כולנו תקועים. אז אנחנו רואים את התפקיד שלנו, לבוא ולהגיד לכם לאן המשק הולך, וכמובן שזה יהיה משולב בתשתיות של גז ובתשתיות של דלק ובכל הדברים האחרים שהמשרד כמשרד עוסק בהם. והרבה מאוד בעצם החיבור הזה של הרשות והמשרד, זה לא רק כי הייתה איזו סיטואציה ספציפית, אלא זה כי בשביל לפקח על שחקן, זה לא כל כך חשוב שרשות החשמל תהיה בתוך משרד האנרגיה. אבל בשביל לתכנן את כלל משק האנרגיה וכלל חומרי הגלם במשק האנרגיה, פשוט אי אפשר שהחיבור הזה לא יהיה חיבור צמוד.
אז התכנון עומד להיות אחד הדברים החשובים שנעשה בזמן הקרוב. הדבר השני זה יצירת כללי משחק. קבענו כללי משחק בתחום הסולארי, אנחנו נשנה את כללי המשחק גם בתחום האנרגיה הקונבנציונלית ובכל התחומים שאנחנו נוגעים בהם, ותמיד הכיוון יהיה אותו כיוון. להציב את המגרש ולהגיד לשחקנים בואו תשחקו ולעזור לכם כמה שיותר בתהליך, אבל לא לגרום לכם לבוא אלינו לקבל אישורים, לקבל דחיפות, לבקש כל מיני דברים ספציפיים שנסדיר לכם בכל מיני מקומות, כי בסוף יש פה מספיק אנשים שיודעים את העבודה הזו הרבה יותר טוב מאיתנו. הדבר השלישי זה יצירת אמון במשק, כי לתכנן זה נורא קל, אבל בסופו של דבר, כדי שהתכנון יהיה מוצלח, לא מספיק שאנחנו נעמוד מאחרי התכנון שלנו, אלא אנחנו צריכים שכולם יאמינו שהתכנון באמת עומד להתבצע. ואנחנו, אולי הדבר הכי חשוב שאנחנו עושים בימים האלה, זה מנסים לפעול בצורה שקופה, לתכנן בצורה סדורה ובשיתוף עם השוק, להיות מאוד שירותיים, שיהיו לנו זמני תגובה קצרים. למה? יש לי עוד דקה שלמה. וארבע שניות. אז זה הכיוון, אלה שלושת הכיוונים, תכנון, הסדרה ויצירת אמון. אני אגיד כמה מילים על תעריפים. אז גם מתודולוגיות התעריפים שלנו עומדות להשתנות באופן די קיצוני. בתחום הייצור הייתה פה סערה בשנה הקודמת, כי בעצם המצב היום הוא שיצרני הגז שפועלים בגז מושפעים באופן עמוק גם ממחירי הפחם שהם לא משתמשים בהם, וגם מהחזרי ההון של חברת החשמל על תחנות ישנות, שאין להם שום קשר לעלויות של יצרני הגז, ואת זה אנחנו עומדים לשנות. בתחום הרשת, 15 שנה לא היה תעריף רשת חדש, ולכן אנחנו עובדים על זה ומקווים שעד סוף השנה יהיו כאלה תעריפים, והתעריפים הם לא רק מה עולה כמה, אלא גם מתן תמריצים לחברת החשמל, כדי שהשר, המשרד והרגולטור יוכלו בצורה יותר מוחשית להיות אלה שמתכננים את המשק. אז בעצם בתחום התעריפים, זרוע אחת זה מתודולוגיית ייצור חדשה, וזרוע השנייה עם שני ראשים, כולל שתי אצבעות, כוללת גם יצירת מין מחירון חדש לתעריפי רשת, וגם יצירת מערך תמריצים שבו יהיה קשר בין מה שחברת החשמל עושה בפועל לבין איך שהיא מתוגמלת. תודה רבה ויום טוב.